אבא ואימא, כתבה ריקי זקן. אבא ואימא, אתם הכי מכולם. אבא ואימא, אתם הכי בעולם. אני אף פעם לא לבד, יש לי אבא אימא כל הזמן. לפעמים עסוקים, לפעמים רחוקים, תמיד הם שווים. תמיד מחבקים, תמיד מנשקים. אבא ואימא, אתם הכי מכולם. אבא ואימא, אתם הכי בעולם. תמיד אוהבים, תמיד מקשיבים. כשאימא אותי מלטפת, אני אף. אבא קורא לי צפרדעון. אני לא צפרדעון, אני ילד קטן. אני אף פעם לא לבד, יש לי אבא אימא כל הזמן. כל אחד מהם יחיד ומיוחד. אני אומר להם מכאן ומשם שאני אוהב אותם. אבא ואימא, אתם הכי מכולם. אבא ואימא, אתם הכי בעולם.